ועוד מישהי שמצטרפת לחבורה האדירה הזו שמנחמת אותנו בעזרת המוזיקה, היא שי סול. שלום, שי. שלום, דנה. אז כולם אולי מכירים אותך מהכוכב הבא לאירוויזיון, את שרת שם את מלאכים, השיר המקורי שלך, ואת מביאה יצירה חדשה, שיר חדש שנקרא ושבו בנים לגבולם. כן. בואי ספרי לי איך הוא נולד השיר הזה. כן, אז קודם כל זה מתחיל מהפסוק בירמיהו, שזה פסוק שהוא בא לנחם ולעודד אותנו, ויש תקווה לאחריתך, ושבו בנים לגבולם. בעצם לרחל אימנו, כן. המילים האלה. כן, את יודעת יותר טוב ממני. כן, אז הפסוק הזה הוא ככה ישב לי בלב מתחילת המלחמה, והמילים האלה כזה ידדו בי, ורציתי באמת להביע את הכאב העמוק שהיה לי בלב באמצעות תפילה, שזה הדרך שאני במצב שהוא מאוד קשה וכואב, ככה אני בעצם מביע את מה שיש לי ככה בפנים. וזהו, התפילה הזו פשוט כזה... והיא הכי גם מתיישבת עכשיו עם כל עניין החטופים, שאנחנו כך רוצים שיחזרו הביתה. אמן, במהרה. שישוב הבנים האלה לגבולם בעזרת השם. כן, כן. אז בעצם המילים הם שלך, את הלחן מי עשה? כן, הלחן והמילים שלי. וואו. זה הלחן שאני מאמינה שהוא כזה גם לקוח מתפילות מסורתיות וגם מהתנך, זה כזה תפילות שהן גדלתי עליהן, וככה זה חבר לשיר. אנחנו תכף נשמע אותך שרה ומבצעת אותו כאן באולפן בלייב, אבל לפני זה אני אשמח לשמוע ממך על התגובות שאת מקבלת על השיר. האם שוחחו איתך גם אולי עם משפחות השכול או משפחות החטופים בהקשר לשיר הזה? כן, את האמת שמשפחות לא קיבלתי תגובות. אני כמובן אשמח לקבל. אני הכי בתקווה שהשיר הזה באמת ינחם ויעודד וישמש כתפילה. אני כן מקבלת המון הודעות שהשיר הזה באמת מנחם וכאילו... את יודעת, אינסטגרם, רשתות וכאלה, אז כן, ממש שמחה שהמוזיקה יכולה לשרת אותנו ככה. אני צריך להגיד שיש לך כל פעמונים, שמעתי אותך ככה עושה חזרות פה בזמן ההפסקה, אז בוא נשמע עכשיו את ושבו בנים לגבולם. תודה רבה. שי סול ועל הגיטרה ג'יימי. ושבו בנים לגבולם, עבר החמה, השבע ביתה את כולם. ושבו בנים לגבולם, רפא משובתם, מחשיכה לאורם. הוציאם, קבל תפילתנו, כי אתה אל שומע תפילת כל פה, ענה לא למעננו, עשה עכשיו אנחנו יודעים למה יש דברים שרק מוזיקה יכולה לעשות. תודה רבה על זה, שי, איזה קול יש לך, מדהים. תודה רבה, זכות להיות פה, תודה. זכות שלנו. את רוצה לסיום להעביר איזשהו מסר ככה, או יכול להיות למשפחות ששומעות אותך עכשיו? בדיוק קיבלנו עוד שם שהותר לפרסום בשעה האחרונה.
כן, אז באמת כמו שאמרת, המוזיקה יש לה הרבה יותר כוח ממילים, ובשבילי תפילה זה הדרך הכי טובה לבטא את זה. אני מקווה שהתפילה הזאת תוכל לנחם, לעודד ולשרת כל מי שמחפש תפילה כזו בימים האלה. וכן, ליבנו עם החטופים, יום-יום. לגמרי. ג'יימי, מילה שלך? שמחתי להיות פה, ושי, כולנו גאים בך. תודה רבה לשניכם, שי סול וג'יימי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה רבה.